היי חבר'ה פורום יקרים, מה שלומכם? רוצה להדכן אתכם באיך הדברים כבר מתחילים להתגבש מאחורי הקלעים לקראת המפגש שלנו ב-14 לאפריל הקרוב. מפגש שיהיה מעניין ומרתק עם יותר ערך ולהביא אתכם לשלב הבא. אז ככה בשושו אני אספר לכם ורק לכם. מעבר למה שכבר נרשם, שבזמני הנטוורקינג בהתחלה ובאמצע וגם בסוף יהיה פינות של אפשרות להתייעצות בנושא של מיסוי. אני יעזור במיסוי הישראלי, ובן מטאקס פור US יהיה בצד של המיסוי האמריקאי. ככה שאם יש לכם שאלות, תוכלו לשאול, להכין אותם מראש, ותקבלו עזרה וטיפים וחידודים ככל שתסתרכו. בנוסף, יהיה לנו עוד מספר מרצים, וכן גם ענק אחד שישתף את הסיפור שלו. אני רוצה לחדד לכם לגבי המרצים. אנחנו מביאים את עורך הדין קרן אדמוני, שהיא עורכת דין בעלת רישיון ישראלי ואמריקאי. היא עוזרת למשקיעים ומייצגת אותם מול תביעות בארצות הברית. היא עושה operating agreement. היא בעצמה חברת טייטל. הערך שלה לכם הוא אדיר, והיא תיתן את ה-inside and outs של, של הדברים הקטנים בחברות טייטל שלא כולם מודעים אליהם, וגם סוגי operating agreement שונים בין מלווה ומשקיע ובין מלווה לקבוצת משקיעים. סוגים שונים, הסתדרויות שונות ועוד הרבה ערך וטיפים. כמו כן, אנחנו מביאים גם את מוריה כיסוס, שהיא מאמנת מנטלית, מובילה בתחומה, כדי שתיתן לנו כלים שנוכל להיעזר בהם כמשפיעים, כמשקיעים וכבני אדם, איך אנחנו מביאים את עצמנו הלאה ולא מבטרים ולא נכנעים, ולמרות קשיים שיש בדרך, ויש בדרך כמשקיעים הרבה קשיים, איך אנחנו פורצים לעצמנו את התקרות שלנו ואת המחסומים שלנו וממשיכים עם הרגל על הגז, מה שנקרא. ובנוסף, ליאור לוסטיק בכבודו ובעצמו יהיה בארץ ויהיה נוכח במיטאפ. ואנחנו מחכה פשוט לסגור עם היזם מרצה האחרון שלנו, שמבחינתי זה יהיה להביא את הסוד הפנימי של כל המערכת הזאת שהיא בנויה עליה. ויהיה לכם סופר דופר מעניין. אז תתחילו להירשם כבר למיטאפ, הכרטיסים מתחילים ככה להימחר יפה. 14 לאפריל בערב יהיה יותר מקצועי, יותר מעניין, ויהיה גם יותר אוכל. אז תבואו.